ואיך עושה כלב? ואיך עושה פישי? ואיך עושה תרנגול? קוקו קיקו? ואיך עושה מטוס? איך עושה שופר? איך עושה טריין? טו. איך עושה סנייק? תעצירות. ואיך עושה עצירות? ואיך עושים? איך עושה דונקי? לא, חמור. Rabbit, do a rabbit. איך עושה רביט? איך עושה? He knows to do a rabbit. איך עושה מנקי? מנקי.